ב-103.5. הקיץ הגיע גם לרדיו קול אחר, אז יישארו איתנו לאורך כל הקיץ. יהיה חם, חם, חם. קול אחר, תחנת הרדיו החינוכית של קול ישראל, בתדר 106 FM, בית הספר לתקשורת, המרכז האוניברסיטאי אריאל שבשומרון. טרנספורמר, שלום לכולם. שנייה, נוריד את המוזיקה קצת לאנדר. מה העניינים? אתם עלו תוכנית איתנו, טרנספורמרס כרגיל, ימי רביעי ב-7. היום יש לנו אורח חד ומיוחד לשעתיים ספיישל באולפן. מה העניינים, שחף? ברוך השם. ברוך השם. שחף שוורצמן, הלו הוא פאור סורס. כרגע אתה היחידי בהרכב היום, נכון? נכון, כן. שזה בעצם הרכב שהוא בעבר כלל עוד שני אנשים, נתי... נתי ביט ונתי מישלי. אוקיי, ואנחנו ככה ישר, אני רק נותן לכם סקירה קצרה, אנחנו שעתיים נהיה פה עם שחף היום. כמו שאמרתי, ספיישל. בשעה הראשונה אנחנו נשמע כל מיני מוזיקה שאפשר לקרוא לה הקלאסיקה של הטרנס והפרי קלאסיקות, ככה מוזיקה מתחילת שנות ה-90 עד אמצע שנות ה-90, כל מיני דברים. נדבר קצת על איך הסצנה פה התחילה ומה הוביל למה ומה קרה לפני מה וחולי וחולי. בשעה השנייה אנחנו נשמע מוזיקה שלך, של פאור סורס, ביחד עם כל מיני אנשים גם, נכון? קצת עם הראל, קצת עם... נדבר על זה ככה כשזה יגיע. מיד נקפוץ לטרק הראשון בתוכנית. מה אנחנו נשמע ברשותך? האמת, הבאתי איתי כמה קטעים באמת מהקלאסיקה של הטרנס. אוקיי. הקטע הראשון שנשמע נקרא The Sound של פלזמה. אוקיי, שזה... הוא קטע מאוד מאוד מייצג את, את הקטעים של 92, 94. קטע מאוד מאוד מלודי. אוקיי, שזה בוא נגיד 92, 90, עוד... זה לא טרנס בעצם, זה לפני או שזה... בוא נגיד זה טרנס. אוקיי. המילה הזאת עברה הרבה תהפוכות. הרבה גלגולים, בדיוק. זה... טרנס, טכנו, האוס, אז אפשר להגיד שכל כמה שנים המוזיקה שמוגדרת ככה השתנתה. זה היה מוגדר כטרנס. אוקיי, שזה יצא, כבר קראו לזה בשם הזה. כן, זה היה הטרנס. המונח הזה כבר היה באוויר, זה מה שאתה אומר. זה הטרנס. זה היה הטרנס. מאוד אווירתי, אוקיי. הרבה שטיחים, קטע של טבע, אפשר אוקיי. להגיד. בואו נשמע. בואו נשמע, יאללה, ישר. אז אמרנו, איך קוראים לזה שוב? פלזמה? פלזמה, The Sound. The Sound, אוקיי, מדליק. והנה הוא. We'll be right back.
is me. Move your body, your legs a bit. אוקיי, Age of Love, כמובן, אחד הטרקים הזכורים. תראה, עכשיו שחף, מה שאותי מעניין בעצם לשאול, ככה, אנחנו דיברנו על זה שיצאנו להיפגש במסיבה לפני איזה שבועיים, זה כל הקטע בעצם של המסיבות פה בתקופה הזאת. הרי אתה אמרת לי בזמנו שהייתה סצנה של, זה בעצם הייתה מוזיקה שהיו שומעים, או... כן, האמת... במסיבות טבע ו... כן. כי זה כמו שאמרת, הכל באמת השתנה ועבר מלא גלגולים. היום נגיד היית משמע את זה לבן אדם, הוא היה אומר שזה מבחינתו האוס, דנס, לא יודע איך היו מגדירים את זה. כל ההגדרות כל הזמן משתנות, אבל כן, זאת הייתה מוזיקת מסיבות. מוזיקת מסיבות, ואנחנו מדברים על תחילת שנות ה-90 ממש, 92, 93. בערך 92, 93, בתקופה שהתחלתי ללכת למסיבות, כן. אוקיי, ואיזה מין סצנה הייתה בעצם? כי זה לא כמו היום שזה מאוד, גם שזה אנדרגראונד, זה ממוסד עם הזמנות וזה, מתארת מי שזה היה... כן, כבר זה... כאילו בוא תגיד לי אתה, אני אין לי מושג באמת. כשאני נכנסתי לזה, זה כבר יחסית היה מאורגן. אוקיי. אבל בוא נגיד היית רואה את אותם אנשים בכל המסיבות. אוקיי. כלומר, זה היה מין צנה של אנשים מסוימים, כמה מאות אנשים, שתמיד היית רואה. אוקיי. אווירה הייתה מאוד שמחה. מאוד מחוברת. אפשר להגיד שהרבה מאוד מהאנשים האלה אני פוגש עד היום. אוקיי. והרבה מהסיבות האלה פשוט הן סיבות טבע. המוזיקה הרגישה יותר מוזיקה טבע. אוקיי, גם אני, גם מבחינת המילים, זה הרי מדבר תמיד על peace, love, זה היה מאוד, כן, איפה שהוא היה את המסר ההיפי קצת. היה, זה הייתה ציינה די היפית, אפשר להגיד. אוקיי. כמה, מה, מי, זה היה מתקיים קבוע? כל סוף שבוע היינו מחפשים כל סוף שבוע היה, איפה יש מסיבה. ויש? כן. היה כאילו? זה כמו עכשיו ש... הרי עכשיו כל סוף שבוע אתה יכול להגיד יש 5-6 מסיבות, אבל... לא, לא היה הרבה, לא הרבה. 1-2 ומוצאים לאן ללכת? כן. גם היה איזשהו מועדון, היה מועדון שנקרא בעיה. אוקיי. שאני חושב שאחד המועדונים הראשונים, וזה גם את התקופה שהתחלתי ללכת למסיבות. אני חושב ששם אפילו פעם ראשונה שמעתי קטע שלי במועדון. ומי היו באמת, אם אתה כבר אומר שמעת קטע שלך וזה, מי היו התקליטנים הראשונים? או אופה, אנחנו נגמר לנו פה שיר. טוב, יאללה, מה נשמע אחרי זה? לאן אנחנו ממשיכים? תכף אנחנו נגיד לכם, אנחנו ככה קופצים פה פשוט על כל מיני קלאסיקות, לפני שבאמת שחף ייתן סט משלו, אז אנחנו קצת קופצים איתכם על דברים, ונטו שמים טרקים, בוא תגיד לנו מה מתחיל. סטונד, עוד אחד מהקטעים המדהימים של תקופאי. אוקיי. עם דגימה של ג'י מוריסון. אז אני מכיר, תראו, סטונד, אירקשן. מגניב לגמרי, אוקיי, וזה גרסה מקורית? זה גרסה מקורית. יש, בואו רק נגיד, אם כבר שמת את זה, יש גרסה של אקסטרים גם, גרסה של פרדייס קונק, פרדייס קון, משהו כזה. הוא אחד מהקטעים. אחד מהקטעים. שמקססו די הרבה, כן. אוקיי, אז רגע, היינו בו רק שנייה, רק היינו באמצע שאלה של ה... מי היו תקליטנים בעצם, בתקופה של ההתחלה?
אבי, גיא, אבי, אסטרל פרוג'קשן. כן, כן. מיקו, קליפורניה סנשיין, וגיא הוא היה פשוט תחת... גיא סבג, זה היה השם של המותג. וזה היה מוזיקה שלהם, או שאתה מדבר... אתה מדבר אותך למה מנגנים כאלה דברים. כן, כן, זה... סצנה התחילה מהדנס, בעצם. כן, תראה, בגדול, מה שמדהים בתקופה היא שחלק גדול מהמוזיקה שאתה שומע בסיבות, היית שומע גם ב-MTV, היה איזה מין קרוס כזה של הדנס ושל הטרנס, היה הרבה חיבור בין הדברים האלה, וגם קטעים היו מאוד שונים אחד מהשני. כלומר, יכולת לשמוע קטעים מאוד מהירים ואחרי זה קטעים מאוד איטיים. לא תמיד אפילו היית מחפש את המיקס בין הקטעים, אבל יותר את הבנייה של האווירה. את הבנייה של האווירה של כל הסט, כאילו אפילו. וכשהייתי הולך למסיבות בתקופה, כל מסיבה זאת החוויה. חווה רוחנית ממש. עכשיו, מה שאנחנו שומעים עכשיו, אבל זה... מה, זה 92? זה כבר קצת אחרי, לא? אני חושב שזה 93. 93, אוקיי, אז זה גם עתיק יומין. טוב, בוא ניתן קצת ברברנו, בוא ניתן שישמעו קצת את הטן טן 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 טרנספורמרס כל יום רביעי בשבע. We'll be right back.
מטורף, אז קפצנו ישר מ-Erection, Out Here We Are Stoned. אם אתם רוצים לחפש את זה, זה עדיין מסתובב לו, אחד הטרקים באמת המגניבים. לאן אנחנו קפצנו עכשיו? רמירז, אל ריתמו ברברו. רק מול המיקרופון, קצת לא שומעים אותך. הוא נקרא בשפת המחור בראש. רמירז, רמירז זה הרכב שעבר המון גלגולים, הרכב עצמו, אם אני לא טועה. האמת, יש היום רמירז ואני לא בטוח שזה אותו אחד. לא, אני חושב שזה אנשים באו והלכו. אני הסתכלתי יום אחד בדיסקוקס, כל התקופה של הצ'ופה צ'ופה וכל הדברים האלה, זה היה, היו שני אנשים שהיו הבסיס עם עוד אחד, ואז זה התחלף, ואז נשארו. יכול להיות שזה באמת כבר לא אותו רמירז. אז זה אמרנו, איזה רמירז? אחד מהם. אחד מהרמירזים? לא, הטרק. הטרק אל ריתמו ברברו. אל ריתמו ברברו. אבל כולם קוראו לזה החור בראש. החור בראש. וזו הייתה תקופה שמוזיקה עברה על קסטות, האמת. אני תמיד אהבתי מוזיקה אלקטרונית, ותמיד חיפשתי... איך באמת, איך הגעת לזה במקור? הרי זה לא היה 4-4. כי אני מתאר עצמי, ממה איתך, אתה קראפט טורקים? אני כן, האמת אני בתור... גדלתי על מוזיקה קלאסית ועל רוק ועל... אוקיי. כמעט, אני שמעתי כל סוג מוזיקה, אבל תמיד אהבתי אלקטרוני. קראפטוורק ופרונט אוף פורטור. אתה זוכר איך הגעת לזה לראשונה? כי זה בכל זאת, בתקופה שלך זה קצת... נחשפת לזה או שחיפשת את זה? האמת נחשפתי לזה, הייתי בנחל, הייתה לי להקה עם כמה חבר'ה מקיבוץ. רוק כאילו, חבר'ה... הייתה לי להקת 80's אפלה. אוקיי, דארק וייב כזה. דארק וייב, כן. מצחיק לחשוב עליך ככה. ואז שהייתי בצבא, הם התחילו להביא לי קסטות. עם טראנס. עכשיו, קסטות, בואו רק יש פה מאזינים, זה קלטות, קלטות אנחנו מדברים, לא מדברים דאט, וזה מדברים your good old fashioned קסטה. אני בטוח שיש פה כמה חבר'ה שעוד זכו לראות את זה, לא? יהיה, לי יש באוטו, אתה יודע. אוקיי, מוזיקה על קלטות. זה כמו שהיום אנשים מעבירים ביניהם MP3 ודברים כאלה, אז היו מעבירים בין אנשים קסטות. הייתי מקבל קסטות של איזה דור שישי עם טונה של איס וקצת מוזיקה ברקע. כן, אה? אבל המוזיקה שהייתה שם הייתה מדהימה. זה היה בערך כשהשתחררתי מהצבא, בערך ב-91-92. אוקיי. שמעתי דברים שבחיים לא שמעתי, כמו הקטע הזה לדוגמה. עכשיו, שמעתי הרבה אלקטרוני, אבל החיבור של האלקטרוני לדנס פלור ידעים אותי ממש. עד אז בעצם מה שבעצם היה מוכר במיינסטרים כדנס פלור זה בעיקר דיסקו בעצם, סך הכל. לא, היה כאילו את הדארק ואת כל הדברים האלה, אבל היה בזה משהו שונה, הפסיכדליה של זה, הסאונדים. זו הייתה תקופה שהייתי מדבר עם חברים שלנו, וואו, מאיפה הסאונדים האלה? היום יש לך ספריות לכל דבר, יש לך... אתה יודע, כל אחד יש לו במחשב אלפי סאונדים של טופים וליינים וסינטים. תקופה היא, כל סאונד זה היה פשוט לשבור את הראש ולהגיד, אוקיי, איך הגיעו לזה? ומאיפה מגיעים לזה? זה המכונה היא. אוקיי, למי יש את המכונה היא? טוב, אוקיי. בוא ניסע אליה ונסמפל אותה. זה היה בעצם, כן, לנסוע לאנשים ולהרביץ יום דגימות או כל מיני כאלה. כן, אתה יודע, לא יכולת להוריד את זה גם איזה סינטיסייזר מהאינטרנט. אוקיי, טוב, בוא תכף גם ניגע איך אתה הגעת ליצור את המוזיקה, בוא ניתן קצת לרמירז שם, ואנחנו תכף נחזור אליכם. אתם מאזינים לרמירז, אומן מומלץ אם אתם בקטע של הקלאביות של פעם. Thank you.
טרנספורמרס, כל רביעי בשבע. רדיו קול אחר, 106 FM. ואנחנו עברנו מהרמירז, אנחנו ישר קופצים לטרק הבא. אני מאוד נהנה מהמוזיקה, חלק מהדברים גדלתי עליהם, חלק מצאתי תוך חפירה בשנים האחרונות. מה אנחנו עכשיו שומעים, שחף? ידוע, לא? ידוע. של MG3. אוקיי. MG3, שלושה אומנים... חבר'ה ישראלים, כן? שלושה חבר'ה ישראלים. אנשים שבעצם שלושתם לדעתי בין היוצרים הכי מעניינים ושכי השפיעו על מה שקרה שנים אחרי זה. הראל פרסקי, הראל, זה אמרנו כבר קודם, קליפורניה סנשיין. נתי משלי שהיה השותף שלי להרכב ועבד גם אפילו כמה שנים עוד לפני זה, ואדי מיס. אוקיי, שאדי מיס הוא ידוע המון, כן, בשיתוף פעולה שלו עם צ'קרה, קצת עם ליקוויד מטל, אני חושב, קצת אולי, עם כל מיני. עכשיו שזה, הם שלושתם ביחד פה? שלושתם ביחד, אני חושב שזה מ-93. 93, שזה ממש ממש ההתחלה. כן. עכשיו, אתה סיפרת לי בזמנו שהייתה באמת איזו תקופה, תתקן אותי אם אני טועה, אני חושב שאמרת לי, זה היה אתה, הראל, ומי הבחור השלישי שהייתם, סיפרת לי שהייתם גרים ביחד. היינו שותפים לדירה, כן, אני, הראל ונתי משם. אז זהו, תשמע, בתור יש פה, אתה יודע, כל המאזינים של הטרנס, עכשיו, אתה אומר להם, פאור סורס, הראל פרוסקי, נתי משלי ביחד בדירה אחת, מדמיינים פשוט בלגן של יצירה, כאילו. זה היה בלגן, גם היה לנו מלא ציוד חיצוני, זה לא היה, נגיד, עמדה של... זהו, אז כל אחד מה, מוציא קבלים מהחדר של השני, כאילו... שלושה חדרים פוצצים בקבל. אתה עומד במסדרון ואתה שומע מוזיקה מכל חדר ביט אחר? כן, אין כמו לקום בשבת על הבוקר עם הקיקים של הרב. כן. והאמת זה היה מדהים, תראה, א', שנכנסתי ליצור בתחום הזה, אז הראל ונתי כבר עבדו כמה שנים. אוקיי, ובטח המון ללמוד. זה למדתי מהם המון. בטח בשלב ראשוני זה מה, זה לשבת להכין קפה ולראות מה... לא, כאילו עשיתי את הדברים שלי, התחלתי לעבוד עם נתי, לעבוד עם הראל, ועשינו ביחד קטעים, וגם באותה דירה הרבה דברים קרו, כל ה6-7 אנשים אחרים שסופרנס בארץ היו שם כל הזמן. אוקיי. ואז הראל גם עבד, אני חושב, עם אבי מאסטרל, עוד לפני שהם הקימו... אז זה באמת היה תקופה כזאת של כל פעם להביא גם, איך נקרא לזה? להביא טכניקות, להביא... כן, זה היה... זאת תקופה... כאילו אתה ממציא משהו, ימציא משהו, וכולם איפשהו מתערבים. כן, וכל הזמן איך עושים את זה, ואיך זה עובד, ובונה, מצאתי את הדבר הזה, ו... זו התקופה, בריאה לאחור, די מדהימה. די בלגן גורם שאתה שותפים. נגיד, בוא נגיד הטרק הזה שנייה, בוא נגביר אותו רק שישמעו כזה לרגע. דבר כזה זה לא כמו היום שיש לך, לא יודע, כל אחד הולך, מוריד פרוטי לופס, מוריד לוג'יק, מוריד מיליון פלאגינים ופשוט אף. זה דבר כזה, זה סרט ליצור, לא? זה... לא הייתי אומר שזה סרט. אבל עבודה, משהו אחר. זה עבודה הרבה יותר פיזית, כי זה הכל ציוד חיצוני. אבל עכשיו, אוקיי, אז בואו רק נסדר. זה לא... אנחנו לא מדברים על הסיקטיס שזה לחתוך חתיכות מגנט, אבל זה בכל זאת... כן, זה עבודה עם חומרה, זה עבודה עם סינתסייזר, עם... מה שאז היה להראל, נגיד, ג'ונואים ו-909, והוא היה מאסטר של הדברים האלה. וכל עין, מה קורה עם המוזיקה? כאילו, אתה עובד עם כל הפריסט, עם הסינטים פתוחים, עם כל הסאונדים פתוחים, ועד שאתה לא מסיים את הטרק, אתה לא נוגע בציוד בעצם, או שזה... כן, בגדול כן. אלא אם כן, אתה פותח את המיקס וסוגר אותו כל הזמן, כי גם אין לך... זה לא מחשב שאתה יכול לפתוח את הפייל אחרי איזה שנה ולהגיד, אוקיי, בוא נתקן עם זה שנייה. יש לך פיילים, יש לך איזה 7-8 מכשירים, מלא פריסטים, אתה חייב לזכור את הכל על דיסקטים או איזה... סדד, באים אליך חברים הבית הזה כזה, לא, אל תישן על זה, לא, הזזת לי פה את הזה, נגעו לך פה באיזה כפתור והלך הסאונד. כן, או שיש לך את הפלופי דיסקים האלה שאתה לא יודע אף פעם מתי הם יעבדו או לא. כן, אה? אבל היה בזה הרבה פשטות. אני חושב שבמוזיקה הזה היה הרבה פשטות והרבה עושר מלודי. הפשטות הכריחה גם, הכריחה, הביא אותך, הכריחה אותך להגיע לאיזשהו קנון אומנותי. כי לא היה לך מיליון אפשרויות לשחק איתם, היה לך כמה סאונדים, כמה מכשירים,
קיובייס שעבדה על איזה מחשב אתרי. עכשיו, קיובייס אנחנו, שוב, צריך, אתה יודע, סדר את האוזן, זה לא קיובייס של היום עם אודיו, זה קיובייס נטו מידי. שולח נטו פקודות, כאילו. אתה עובד עם סינתסייזרים, אם אתה רוצה להקליט כולו. זה לא מוקלט לקיובייס. אין, תחשבו, קיובייס בלי אודיו, נטו, אין אודיו פשוט. זה רק תוכנה ששולחת רק פקודות לסינתים החיצוניים שלכם. אחרי זה אתה מקליט את הכל מהמיקסר לדאט, לקלטת. היה קלטות דיגיטליות שקוראו לזה דאט. אוקיי. שזה היה מאסטר. ואת כל הטרק פשוט הקלטת על הדאט וזהו, כאילו נגמר הסיפור, אין לך איך לחזור לזה, כאילו. שמים אותו על דאט ומביאים אותו לאחד מהחבר'ה שנגיד אותו במסיבה. אז בעצם מה שנשאר לך היום מהטרקים, נגיד חלקים, זה נשאר לך קבצי מידי בעצם. במקרה טוב, כן. אוקיי, אז בוא נשמע טיפה מה-MG3 מהסוף, ונמשיך. מאוד אוהב את המלודה דרך אגב, אחרי זה תתן לי את זה, אני יוריד ממך אולי. Service in London, this is News Desk with Michael McLean and Alex Sabin. The headlines. The American Secretary of State is meeting the Syrian leaders in Damascus. The latest stages are short to arrive at the latest peace talks. אוקיי, אנחנו עוברים מקלאסיקה לקלאסיקה אחרת, קטע שהוא בשיתוף בחור מאנלוג פוסי, נכון? כן, זה קטע של ארז ג'ינו ושל נאטי ביט, שהיה השותף שלי לפאור סורס. בג'ינו זה לאחר מכן, זה לפני שהוא היה באנלוג פוסי. כן, זה לפני שני הרכבים האלה, זה מ-93. אוקיי, וואו וואו. או 92, אני חושב שזה אולי הקטע הישראלי הראשון שיצא בארץ באוסף, אחד מהראשונים, נקרא... Art in Dust, This is the News of Trans. איפה יצאו דברים כאלה? איפה? הייתה סדרה של אוספים שקוראו לה טרנס מיקס. אם היום בן אדם רוצה, עכשיו אנחנו שמים את זה, בן אדם עכשיו מקשיב לתוכנית, וואלה, מגניב לו, רוצה להשיג את זה, כאילו אנחנו יכולים להגיד לו בלב שלם, לך תוריד מהאינטרנט, כאילו, כי... אני חושב שרק בסדרה של הטרנס מיקסים אפשר למצוא. ומה, כמה כאלה יש? אולי 1,000 בכל העולם? אני מושג. במקרה הטוב אולי. מעט. למרות שאני מאמין שהטריק הזה יצא בעוד מקומות, אבל זה מה שאני מכיר. אם תמצאו טרנס מיקס, אם לא, יאללה, לכו על זה. World Service in London, this is News Desk.
BBC World Service in London, this is News Desk. סורי חברים, קפיצה קטנה, ציוד, קורה קורה. אנחנו ממשיכים, אתם על טרנספורמרס כמובן, כל יום רביעי בשבע, אנחנו בספיישל גואה וקלאסיקות ביחד עם שחף שוורטמן פרסורס.
שאלה, שאלה שאילתית. קודם כל, ממש נחמד הרקע הזה. רציתי רק להגיד, זה ממש מזכיר לי עכשיו, מה שקורה עכשיו בכל הסצנה של המינימל והטקנו, זה רטרואים ללופים האלה, תכלס. נראה לי שהכל מחובר. הכל מחובר, הכל חוזר. כל המוזיקה שקורית היום היא באה מאיזה מקום, וגם המוזיקה שהייתה אז הגיעה מדברים שהיו לפני. וזה איפשהו חוזר ומתקדם, וקדימה, אחורה, מעגלים. הסאונד משתנה, הטופים משתנים, אבל יש הרבה דברים שחוזרים. מה שרציתי לשאול אותך זה, הרי עכשיו אנחנו אמרנו זה 93, אנחנו עדיין, משהו כזה. עכשיו, אז אתה אומר, קראו לזה כבר טרנס, אבל מתי בעצם הסצנה התחילה לקרוא לעצמה גואה? כאילו, איך זה... אני לא יודע מבחינת הסצנה, אבל... מבחינתכם, מבחינת החבר'ה פה בארץ, כאילו, מתי זה... מתישהו ב-94, 95. Coin the phrase, מה שנקרא. אני חושב שהגיעו כמה דברים של דרגון פליי, שהגיעו לארץ, ונדמה לי שאז התחילו לדבר על העניין של הגואה טרנס, שהוא היה קצת יותר תווים אתניים, קצת בחצי טונים ובאווירה הזאת של סימפולים, הודו ו... זהו, זה באמת הגיע... זה הודו כאילו? אתה חושב שההודו באמת היה שם איזשהו קור היתוך? כי זה תמיד זה המיתוס הרי בסך הכל. אני מניח שכן. כלומר, אני אף פעם לא הייתי בגואה. אבל אומנים... היה את ה... זהו, שזה איפשהו איזשהו סוג של מיתוס. השאלה אם זה באמת אומנים נפגשו שם ונפתחו לזה ו... אני מניח שכן. האמת, אני יודע שכאן... אני ראיתי רג'ה רם, קראתי מזמן איזה רעיון איתו, שהוא אמר שבשבילו זה היה ככה, הוא נסע להודו ושם הוא שמע את הדברים האלה. אני יודע שהרבה אומנים, הרבה חברים וקולגות היו שם והושפעו וחזרו עם הרבה מאוד סימפולים שמביאו משם. אז אני חושב שזה היה בערך ב-95 שהדברים האלה התחילו לקרות. הייתה לזה אווירה שונה. כלומר, אתה שומע גם באופי של הסאונד, בסאונדים, במלודיות, משהו היה שונה. פתאום משהו השתנה ותפס איזשהו כיוון. כן. אנחנו, מיד אנחנו נתחיל, אנחנו נשמע הטרק שהוא כבר אפשר להגיד, הוא באמת... האמת לא, האמת הטרק הבא שנשמע של הפארגליידרס, עדיין... אוקיי, אנחנו בפארגליידרס. המלודית טרק מ-94, מוסף שנקרא טרנסמיקס 4, שאפשר להגיד שכל הסדרה של הטרנסמיקס הם מין... זה הטרנס הזה של פעם, של המאוד... כן, הם גם מאוד מייצגים את ההתפתחות של מה שהיה בשנות 90 בטרנס. זו הייתה תקופה של קטעים מאוד מאוד מלודיים, שוב פעם, הפקה כבר השתפרה, הסאונד השתפר. שומעים, מטרק לטרק שאתה שם יותר חדש, שומעים שזה איפשהו יש כל מיני... זה משתנה וזה מתפתח, כאילו, יש איזשהו... נהיה יותר פסיכדלי קצת, נהיה יותר מורבב. אני גם חושב שזה הרבה עניין של, אתה יודע, מה שנקרא דטרמיניזם טכנולוגי, כאילו ברגע שאנשים יש להם יותר אפשרויות טכנולוגיות, אז המוזיקה גם משתנה. יכולת לעשות דברים שנשמעו קצת יותר טוב. שלא יכולת אולי לעשות שנה לפני, אז פתאום אנשים האלה... דברים התקדמו די מהר בתפקיד. אני חושב שהאמנות התפתחה ביחד עם האמנים וביחד עם הטכנולוגיה, זה משהו שככה... אני חושב שאחד הדברים מדהימים בשבילי, שאני מסתכל על זה מבט לאחור, שזו הייתה תקופה שהיינו הולכים למסיבות והיינו שומעים קטעים וא' זה היה פחות עניין של, אתה יודע, היום יש מסיבת פרוגרסיב ודארק ו... זה ללכת בשביל לשמוע קטעים חדשים. כן, זה היה לשמוע כאילו. את המוזיקה ופחות בסגנון הספציפי, כי אולי זה היה פחות מוגדר בקטע של הטרנס. אז היינו שומעים הרבה קטעים, הרבה סגנונות, מהרבה BPM'ים, כמו שאתה שומע, כן. יש לך קטע ב-130, פתאום ב-150, ועדיין הם מתחברים מוזיקלית לפעמים. זה דברים שאולי דבר. היום אז היו כבר מפצלים את זה ל-1,000 תתי ג'אנרים, כן. ואומרים על אחד שהוא דנס, ועל אחד כי... שהוא אפי ארדקור, ועל אחד שהוא טרנס, ועל אחד שהוא צ'יל אאוט. זה בדיוק ככה, יש ממש קטעים שאתה יכול להגיד, זה הקטע הראשון שנשמע כמו נגיד קלאפ טרנס. כן, בדיוק, אוקיי. ויש ממש קטעים שאתה יכול להגיד, אוקיי, מזה הז'אנר הזה התפתח. אז בעצם כן, כל קטע של התקופה הזאת הוא איזשהו... פארק היורה של הטרקים. כן, פארק היורה של התת ג'אנר שאחרי זה עשו ממנו 1,000 דברים. אוקיי, אז זה פארגליידרס. איך קוראים לטרק? טרק שאני אישית מאוד אוהב, אני ברח לי גם השם שאתה יודע, אתה משמיע פה דברים ש... פארגלייד. אוקיי, אז זה הטרק המפורסם שלהם אפילו, אני חושב, הכי מפורסם. אז פארגליידרס, פארגלייד, ומזמן רציתי לשים לכם מוזיקה כזאת בתוכנית, אז היום זה קורה. Cravings are the root of unhappiness. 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 Thank you.
תשמע, אני גם מוכרח להגיד, תכף אנחנו עוד מעט נגיע לזה, מבחינתי אני גם שומע המון המון השפעות על, על המוזיקה שלך בדברים האלה. כאילו כל ה... יש פה הרבה צעיר, כאילו זה, זה מזכיר מאוד, פאור סורס אפילו, כן, אפשר להגיד, הרבה דברים. אפילו את הדברים המוקדמים שלכם, גם אפילו את כל הג'ונויים האלה, הפדים האלה, זה... זה בדיסק הזה, בטרנסמיקס 4, אני חושב, היו הריליסים הראשונים שלנו. The Calling ו-Everest. כבר עם הדברים האלה, בדיסק הזה יצא גם, יצא גם קטע שלכם, אנחנו נשמע אותו בהמשך. נראה לי שכן. אוקיי, אז ככה למאזינים, יכול להיות שגם נשמע The Calling, מאוד מזכיר את זה בסך הכל, כאילו אותו, אותו קטע. חברים וחברות, אתם כמובן על טרנספורמרס 106, כל אחר R.E.L. רק את הדברים הרגילים שצריכים לאמר כל תוכנית, בקשות, תלונות, לא יודע מה, אתם רוצים לבקש טרקים, אתם רוצים לבקש הצעות ניסויים, כל דבר אחר, למייל שלנו transformers@live.com. כמובן גם להצטרף אלינו בפייסבוק במהרה, אם עוד לא עשיתם זאת. אתם פשוט רושמים בפייסבוק Transformers 106 אריאל, באנגלית שם בסרצ', ישר יביא לכם את, את הלינק לקבוצה, להצטרף, המון מידע על תוכניות שקורות, אני כל הזמן מעדכן שם.
תוכלו גם לראות את החבר'ה האחרים שנהנים מהתוכנית ככה קצת לתקשר. אם יש מסיבות שנוגעות לסגנונות שאנחנו מנגנים פה, שזה בעיקר, כמו שאתם יודעים, הגואה טרנס ומוזיקה אלקטרונית משובחת אחרת, מידע הכל להצטרף ויאללה. אנחנו כאמור בתוכנית ספיישל עם שחף, שוורצמן פאור סורס, אנחנו שומעים כרגע טרק של פאראגליידרס שנקרא פאראגלייד, נהנים מכל שנייה להגביר. שמתי לב, כבר היה שם מיקס. הטרק שאנחנו שומעים עכשיו זה טרק של ה-Overlords, קוראים לו God's Eye on Goa. טרק משובח, אתם כבר שומעים שם את כל ה... באתי להגיד ניצנים, אבל זה כבר לא ניצנים, זה This is Goa Trance, מה שנקרא. נותן לנו בראש, ואנחנו ממשיכים איתו. אני נהנה מהמוזיקה הזאת, אני יודע שגם אתה מאוד אוהב את המוזיקה הזאת, ויש לי גם כמה חברים שמתים על זה, אבל תמיד שנגיד גם שאומרים לך, אתה יודע, אתה רואה איזה הזמנה, מסיבת רטרו של גואה, אז כמעט אף פעם זה לא מגיע לתקופה הזאת, כאילו יצא לך לאחרונה להיות באיזשהו אירוע שממש מנגנים מוזיקה כזאת? קשה. לא בעשר שנים. אין. זה פשוט איפה שאפשר להגיד די נעלם מהעולם סוג של. רוב הדברים ששמענו עכשיו זה דברים שכמעט כבר... אני לפחות לא שהייתי במסיבה כזאת הרבה זמן. הרבה זמן? עשר שנים אולי. יש הרבה התעוררות בגואה ואנחנו תכף נשמע דברים. כן, אבל זה... מהקופה של הגואה, אבל זה דברים שמתחילים מ-95. והלאה, זהו. אני יודע שבזמן האחרון יש איזושהי התעוררות, נגיד... אפילו אתה יוצא אחר... רואים אותך במסיבות לאחרונה, ועכשיו גם MFG הולך להיות, והיה פה טוטל אקליפס, אבל זה שוב, זה על הגבול של ה-97, זה לא... בוא נגיד דברים מ-95 והלאה, שמוגדרים בגואה טרנס. אולי דברים שלפני זה טיפה פחות אפשר לשמוע מסיבות. וגם בקלאב, אני חושב, זהו, זה די נעלם, אני חושב, אפשר להגיד. נעלם לגמרי, לא יצא לי גם, אני חושב, את התקופה הייתי יוצא בתל אביב, לא יודע, אולי בלחץ דנס טו טרנס או משהו, אולי דה קולינג, מה שתכף נשמע שלך, אבל... טוב, חבל אולי, צריך להרים איזה פרויקט כזה, לעשות איזה מסיבה. אני מניח שאת אומר שהייתה סצנה וזה, יש הרבה אנשים שגדלו על זה, הסך הכל. כאילו, אנשים אולי היום בגילך וזה, אם אתה... כן. יש את כמה מאות אנשים שרק תעלה להם חיוך עם מסיבה עם מוזיקה כזאת, אני מניח. אני חושב שהטרק הבא שנשמע, The Calling, זה קטע שהרכב של פאור סורס, כלומר, נאטי ביט, נאטי נשאלי. אוקיי. עשינו ב-94. הוא היה בזמנו קטע שעמוד מושמע ברדיו. ברדיו אפילו. חיבור... רדיו, אנחנו מדברים גלגלת, וזה לא כמונו פה. אני חושב שזה היה אולי החיבור הראשון של רדיו לטרנס.
אוקיי. לרדיו מסחרי, כמו רשת ג' וגלי צהל. כלומר, זה היה יחסי די חדש שטרנס היה ברדיו. זה בטח היה ממש מגניב, היית נוסע באוטו, פתאום, אתה יודע, אני מזהה את זה, זה שלי. כלומר, גם לא היית רגיל לזה, כי באנו מאיזשהו מקום שהטרנס היה מחתרתי יחסית. אוקיי. ופתאום לשמוע את זה ברדיו ובכלל טרנס היה כיף. טוב, על הכיפק, אתה יודע, אולי מיום מן הימים יחזרו לזה ויהיה לנו רטרו גם למסיבות של הדברים האלה. אז אנחנו עכשיו ממשיכים ישר, אנחנו עכשיו ככה שעה נתנו כל מיני דברים, אנקדוטות וטרקים ועניינים של הלפני של הלפני. התוכנית הזאת, כמו שסיפרתי לכם בתחילת התוכנית, זה תוכנית ספיישל, זאת אומרת שזאת תוכנית של שעתיים, שאנחנו תמיד נהנים לעשות את התוכניות היותר ארוכות, כי זה באמת נותן לנו אפשרות לתת קצת יותר מתקם הטרקים ברגיל. מה זה אומר לגבי היום? אנחנו עכשיו ישר נמשיך לתוך טרק של, של שחף והשותפים, של צמד הנאטים, טרק, טרק של פאור סורס, דה קולינג, שזה, כמו ששחף אמר קודם, ריליס הראשון של פאור סורס, בדיסק באמת, שיצא באוסף בצורה ממוסדת מה שנקרא, ומשם אנחנו נעוף על כל הדברים של, של פאור סורס מהתקופה של, של הטרנס שלהם, של בעיקר של ה-late 90s. אז זהו, דה קולינג מתחיל לו שם ברקע, בואו נתענג יחדיו, תנו בראש. Thank you.
טוב, אוי, זה רק שתדע שאז זה שהיינו במסיבה שלך, איך שזה מתחיל ככה, הציל הראשון, כולם, כולם אתה מרגיש את האנשים באוויר. בוא רק נגיד, זה Go Away, אני חושב אולי הטרק, היית אומר, זה הטרק הכי מוכר שלכם בתור ברסוס? זה, סקייווקר, בטח שני... יש כמה. יש כמה. סקייווקר, Go Away, גרנדה. גרנדה, אוקיי, אז זה Go Away, אנחנו שומעים איזה גרסה שלו? כרגע? אני חושב שיש לו שתי גרסאות בעצם. זה ה-2000 או זה המקורי? לא, זה המקורי. זה המקורי. אוקיי. עשינו גם גרסה ב-2000 שיצא בפולון 5. שקודם אמרת לי שאפשר כאילו להגיד שאתה לא כל כך מרוצה או... לא, דווקא אני אוהב... זה פשוט דברים שונים. זה שתי טרקים שונים. אבל סך הכל זה שמר על האופי, לא? זה שמר על האופי. זה פשוט... כל אחד זה משהו אחר. גם לגרנדה עשינו רמיקס ב... ב-98, בגרנדה המקורית תכף נשמע אותו קצת ב-95. איך היית מגדיר את ההבדל בין ה-Go Away, כאילו, כי אתה אומר משהו אחר, הווייב משדר לך משהו אחר פשוט? זה משדר משהו אחר, הם שניהם טובים, אני אוהב את שניהם, כל אחד משדר את האווירה אחרת. אז זה המקורי, אנחנו שומעים Go Away שהוא יצא ב... הוא יצא ב... אני שמתי אותו באיזה, אני שמתי את ה-2000 תאמת באחת התוכניות, וככה אמרתי למאזינים, בדיוק הסתכלתי, אתה יודע, אני מעלה פה דיסקוק במחשב, במקביל שאני שם טרקים, ואמרתי כאילו, אופשי, 1, 2, שלא, אתה יודע. כן, הטרקים האלה יצאו על כמה עשרות תוספים מהתקופה היא. אתה בכלל, יש לך מעקב אחרי זה, כאילו? לא ממש, אני מדי פעם שומע על עוד איזה אוסף. האמת, לא מזמן ניגנתי אצל במסיבה מדהימה בבלגיה של חבר'ה שהם כולם בעניין של גואה טרנס. אוקיי. ו... זה החבר'ה של סנטריפ רקורד? כן, סנטריפ רקורד. אוקיי, שזה מי שהוציא את המתקשר, הכל מתקשר להכל, זה אלה שהוציאו את האפגין, ששמענו בשבוע שעבר פה אפגין, ו... וזה מדהים, יש להם אוספים של כל קטע גואה ש... כל ה-Old is Gold ו... אי פעם, ואני מוצא שם מלא אוספים שפשוט לא יודעת על קיומן. אתה כזה, וואלה, יש פה טרק שלי, מה זה? וזה בעצם, כביכול, מי אמור לתת לך דין וחשבון? זה הלייבלים, או יש איזשהו לייבל אחד שהוא בעצם בעל הזכויות של זה? אני מדי פעם עוקב אחרי הדברים האלה ומתעדכן. כי זה, אז היום זה כבר לא כך, היום אתה יודע, נגיד, אם מישהו עושה טרק, אז אתה עושה טרק ומביא את זה לזה לייבל, נותן לו, נותן לי 100 יורו, קח את הטרק, לא יודע. פעם זה היה יותר דילים של מוזיקה של פעם, כאילו... זה הדילים, הטרק הזה נגיד הוכתם ב... הוכתם, זה כמו להקות, להקות של פעם, מה שנקרא. מצוי לייבל של סיוצ'י. לייבל אדיר, איך צריך לציין? גם יצא בפונוקול, ומשם זה הגיע לכל העולם. אוקיי, והם בעצם נותנים, הם גרמו לזה להתפשט. כן, כן. עכשיו זה עם שני ה... זה פאוסורס ברכב מלא? זה פאוסורס ברכב המלא, הקלאסים, נאטי ביט ונאטי משלי. שניהם צרים מדהימים כל אחד בסוף. אז בדיוק נכנסות פה העליות היפות של הטרק, בואו ניתן לו לעשות את העבודה. Power Source, Go Away המקורי, מתוך היה גם בדיסק, נכון? אני חושב ש... לא, הוא לא הופיע בדיסק. לא הופיע בדיסק. אז זה... טוב, יש לכם מיליון נוספים. הוא הופיע בדיסקים ובסינגל. זה יש איך למצוא מה שנקרא. Power Source, Go Away. Thank you.
זה גרנדה, גם מאוד מוכר, ישר כולם מכירים, אני מאמין. מה, מי, מו, מתי, איפה, למה, כמה? אני חושב שזה טרק שהתחיל בתור סקיצה ב-94 ו-95 עבדנו עליו שלושתנו. אוקיי. הטרק הראשון שעשינו עכשיו במיקסר דיגיטלי. באמת רציתי, אם אתה כבר אומר מיקסר דיגיטלי, איזה ציוד היה לכם? מה נעשה הפאור סורס? הטרק המסוים הזה, ואני חושב גם הטרק הקודם, גאווי, היה לנו אקה S3000. סמפלר חומרה. ג'ונו 106, שהיה לנטי הרבה שנים. זה בטח מה, הפדים, כל הלידים האלה של... אז לא, דווקא לא. אז היה לנו סינתסייזר שקרה קורצוויל. אוקיי, וואלה, היה איזה חבר. שהיה מין מכשיר חצי אנלוגי, חצי דיגיטלי. עם כפתורים כאלה, מצחיקים כאלה, מרובעים, כמו של רמיקוב כאלה. נראה לי, נכון, זה כאלה. אני חושב, כן, אפשר לקרוא לזה. עם איזה לד קטן על הכפתור. וואלה. מכשיר מדהים, הקורצוויל. מין הייבריד היה לנו את הג'ק 3P שקניתי מאבי מיקסינג. מה זה? זה רולנד? לא. מכשיר של רולנד, כן. שהוא... אנלוג. המכשיר האנלוגי אחד האחרונים שמוציאו. המכשיר השם שלו מידי, אני חושב. אוקיי. מה עוד עבדנו אז? מי זוכר? טוב, מספיק דברים, אבל כן, היה לנו בסים, כל זה, כל הבסים של פאור סורס, בטח זה מה שמעניין אנשים. היה לנו איזה פריסט אחד שקרא C15 לייטלי בס מ-TX81, על הסינט FM. כן, מין מכשיר FM שגם אפשר לשמוע בהרבה מאוד טרקים התקופה היא, שהוא נתן את הבייסליינים, ובגבוהים שלו גם היה ליד מסוים. מה שאמרת שנשמע כמו Out Here We Are Stone, שיש להם את הציל הגבוה, זה בעצם איבה בס בהרבה טרקים, האזור הזה של הסאונד. אוקיי, אז אנחנו שומעים את גרנדה. זה יצא בטרנזיאנט, יצא בפונוקול בעצם קודם, ובטרנזיאנט לדעתי ב-90. וזה גם לא בתוך, זה לא בדיסק של פאור סורס? בדיסק של בונטו יצא רמיקס. רמיקס הזה, אוקיי. גרנדה 98. אוקיי, אז פאור סורס, גרנדה גרסה מקורית.
שם עם הגשם, הגשם והרעמים והמחלות ברקע. טינקרבל, הנה עכשיו מתחיל קצת הטינקרבליות של טינקרבל. יש מה לספר ספציפית על הטרק הזה? טינקרבל הוא הקטע שיצא בחלק מהריליס של גרנדה שיצא בטרנזיינט. אוקיי. גם 96, גם יצא על כמה וכמה אוספים באותו זמן. גיליתי לאחרונה שהוא גם קיים באייטיונס, אז אפשר לקנות אותו באייטיונס, גם אותו וגם את גרנדה ועוד כמה טרקים. איך מוצאים את זה שם? פשוט נכנסים. פאוסורס? ברגע שרושמים פאוסורס באייטיונס, אז יש כמה טרקים של פאוסורס שאפשר לקנות שם. גם אני חושב את הריליס שוצאתי בהומגה ב-2006, גט און טופ, ועוד כמה רמיקסים שעשו לפאוסורס בשנים האחרונות. איך זה נמצא שם? נמצא שם, יש גם... ווייב, אמפי, איך זה? גם וגם או? גם וגם. גם בביטפורט אפשר לקנות ריליסים של פאור סורס, אבל שוב פעם דברים מהשנים האחרונות, את הדברים האלה... דברים האלה קצת קשה למצוא. אז באייטיונס את הדברים האלה? בכלל, אתה אומר, בגוגל אתם פאור סורס מופיע שם, או ש... איך מגיעים אליכם? מייספייס או... יש מייספייס, כן. שנקרא פשוט myspace/powersource-trans. אוקיי. פאור סורס טרנס, מייסטר סלאש פאור סורס טרנס. כן, כי מסתבר שבינתיים קמו עוד שתי להקות. קמו פאור סורסים למיניהם. תשמע, גם טרנספורמרס, אני חייב להודות, יש איזה הרכב כזה, יש כמה, אתה יודע, עשינו את התוכנית, פתאום אני כזה, וואלה, לא אני היחידי שחשב שזה נשמע מגניב. אבל טוב, אוקיי, אז אתה אומר פאור סורס טרנס. אפשר לשמוע חלק מהקטעים שם, גם לקרוא דברים ולקבל אינפורמציה. אם רוצים קשר, אם רוצים להזמין אותך לנגן וכל זה, אז זה דרך המייספייס, דרך המייספייס זה מקום טוב לתפוס אותך? כן. אז בואו נגיד שוב, פעם אחרונה, myspace.com/powersourcetrans, כמו שזה נשמע זה כתוב, סך הכל ממש לא בעיה למצוא, ומוזיקה, קונקשנים, הכל נמצא שם, טרק הזה נקרא Tinkerbell, זה גם 90 ו... 96. אז אנחנו קצת טיפה מתקדמים, 96, Tinkerbell. We'll be right back.
מלא. מה אנחנו שומעים שמה? אוקיי, הטרק הבא הוא טרק שעשיתי עם ישראל ג'ינג'י, שהוא היה בעצם מלודי רקורדס, הוא הפיק את כל הסדרה של הטרנס מיקס, דמות דעתי מאוד חשובה. מה הכוונה הפיק? הוא... טכנית או לא, מבחינת ההדפיס את הדיסקים? לא, הוא בעצם היה הלייבל, הוא היה חברת הקליטים שיזם והפיק את כל הסדרה של הטרנס מיקס, לדעתי הוא דמות שמאוד תרמה להתפתחות של הטרנס בארץ. הם, סתם ככה, זה, הם קיימים עדיין מלודיה? לא. הוא, לא מזמן כבר אפילו. נכון? כבר לא. אוקיי, בוא, סליחה. הייתה לו גם חנות תקליטים שבתחילת שנות 90 הייתה ממש מקום מרכזי בצנה. זה קטע שעשינו ביחד. אוקיי. עבדנו עליו, אני חושב, משהו כמו שבועיים, השולחן פתוח. אני חושב שזה הקטע היחיד שאי פעם הייתי מעורב בו, שפשוט נמחק לחלוטין. וואי. בדקה 90. מה זה אומר? זה אומר ש... עשיתי סייב, המחשב פשוט נתקע באמצע. וגם הלך... זה היה Windows 98, היה לה... או 95. הם היו מאוד טובות במסכים כחולים. והלך גם הקובץ, כאילו? הטרק היה גמור. כלומר, הטרק היה רק לתקן כמה נגיעות בזה ולהוריד לדש. שאלה, אנחנו יודעים מה זה, לתקן נגיעות זה אומר שגם אפשר גם לא לתקן, כאילו, זה טרק גמור סך הכל. אני בא עושה סייב אין טרק. אין, הקובץ נמח, כאילו. היה לי הקלטה שלו בקסטה. אז איך זה, אנחנו שומעים אותו עכשיו? פשוט. הודות לקסטה? אני חושב שבסוף שבוע, באיזה יום וחצי, שחזרתי אותו. אני לא בטוח שישראל ג'ינג'י יודע על זה אפילו. אוקיי. הוא חושב שהוא לא יודע שזה הלך. כן, או שכן. איך אני אומר לו שזה קרה בכלל. טוב, אז אתה אומר... זה נקרא הפסייקו טריין. ואתה אומר, הפסייקו טריין ניצל בסופו של דבר. כן, הוא יצא לדעתי, אני חושב, בטרנסמיקס 9. טרנסמיקס 9, והוא... 1998. ניצל והגיע עד הלום אפילו, והגיע עד 2009, שרד יפה אחרי הקרש. We'll be right back.
106 איי איי איי. טוב, זה בהחלט אני חושב ככה הטרק שלכם שאני באמת באמת הכי הכי אוהב. אני חושב הרבה אנשים יחשבו כמוני, גם הליד, הרבה גם בגלל הסמפל המדליק הזה של ה, אני חושב ש-The Music of the Sun, The Music of the Earth, The Sun, The Stars, The Music of Yourself, זה נטבע ככה בסצנה פה שברמות שאין דברים כאלה. אולי זה ו-People Can Fly של אסטרל, שני הסמפלים שכולם יודעים לדקלם. טוב, אחרי שקיבלת קומפלימנטים, בוא ספר לנו קצת איך נוצר סקייווקר. טרק של נתי ושלי, שנתי ביט ושלי מ-1999, מהאלבום קוסמיק וייב. אז זה ממש מאוחר, כאילו לקראת סוף התקופה של פאור סורס כהרכב שעבד ביחד. עבדנו בערך עד 2000 בפורמט הזה. אני חושב הקטע הראשון שעשינו לאלבום. אוקיי. גם לך יש סנטימנטים מסוימים אליו, או שכי פשוט אני יודע, ממש בסצנה זה מה שנטמע ממש כקלאסיקה, כאילו... כן, כן. גם אתה, גם בשבילך זה משהו מיוחד, כאילו, אישית? אחד האהובים, בטח. עכשיו, זה המיקס המקורי, יש גם איזה שניים או שלושה, יש רמיקסים שמסתובבים, נכון? יש, כן, יש כמה, אני לא יודע כמה כבר, יש כמה רמיקסים טובים. יצא באותו זמן רמיקס של אודי. פסייסקס כאילו? פסייסקס, כן, אוקיי. ויצא... לאחרונה. יצא רמיקס שעשיתי עם צ'ופי באותו זמן. אולטרה וויס עשה לבורלנד. רגע, מה זה רמיקס שלך עם צ'ופי? כן, יצא באותו זמן, יש גרסת האוס. וואלה. שיצא בווייניל גם כן. אז אתה אומר... באותה תקופה. איך אני יכול למצוא כזה דבר? תחת מה? פאור סורס, סקייווקר? אני צריך לבדוק איפה זה יצא, לדעתי זה יצא איפשהו. תחת איזה שם אבל? איזה... פאור סורס, סקייווקר. צ'ופי רמיקס, משהו כזה? וואלה, אני אעשה... ברשותך אני אחפש לי את זה ככה. אינטרנט עם עניינים, זה נשמע לי מעניין. אתה אומר גרסה האוסית? איפה זה יצא, כן. יותר איטית גם, או...? יותר איטית, מין קלאב טרנס יותר. אוקיי. טוב, מעניין מאוד. אני חושב שמאז יצאו לזה עוד כמה רמיקסים. מה, גם חלק בוטלגים כאלה ש... לא, כמה שיצאו. יצא אחד שנה שעברה גם, כן. אוקיי. אפשר למצוא, של ריכטר אנד הרץ, כן, גרסת פסאי, ואני חושב שבקרוב צריכים לצאת עוד כמה. טוב, רעיון, יאללה, נשמע ממש מגניב, הליד הזה והליד והסמפל ככה הפכו, הולכים יד ביד. בואו רגע בדיוק הזמן לשמוע, אחרי זה אנחנו כבר לקראת סוף התוכנית, אנחנו נשמע את זה, את ממורי בבל נשמע, ונראה, אם נשאר לנו זמן לשמוע עוד קצת דברים, אז זה פאור סורס סקייווקר. Stars, the music of yourself. ¶¶
התחלף לו טרק. אנחנו על Power Source Memory Bubble. תקשיבו לגיטרות שם שאני מחות חמוד ביותר. לא גיטרות אלא פד, פיץ' בנד. טרנספורמר 106 FM. אנחנו קצת לקראת סוף התוכנית, אז אני ככה אגיד מעל הטרק מה יקרה פה בשבועות הקרובים. שבוע הבא אני מאוד רציתי לעשות כבר המון זמן תוכנית בקשות הקהל. אם אתם רוצים לבקש טרקים, לשלוח לי בפייסבוק לקבוצה הודעה, או לשלוח לי למייל transformers@live.com. מעדיף שתשאירו גם שם וטלפון, אני אשמח להעלות אתכם שם, טלפון ואיזה טרק אתם רוצים, אשמח אפילו להעלות אתכם לשידור. בואו נשמע רק את העלייה הקטנה הזאת ואני אמשיך עוד רגע. אז אם כך, שבוע הבא תוכנית בקשות הקהל, שוב פעם, transformers@live.com, להשאיר לי הודעה או לשם או לפייסבוק, לבקש טרקים, להשאיר שם וטלפון. זה מה שיהיה שבוע הבא. שבוע אחרי זה אני מאוד מאוד אשתדל שזה יקרה עוד שבועיים. אני רוצה להביא את מר שחר לירון, שהוא DJ שקק, שהוא קולגה שלנו, מריץ את התוכנית טרנס ברדיו קול נתניה, 106 של נתניה. תוכנית שנקראת קלאב מרקט, הוא מריץ אותה כבר מספר שנים. לפני זה הוא מריץ תוכנית שנקראת פסייפריקס. בחור מאוד מעניין, הוא מכיר פה גם חלק מהאנשים פה בצוות הפקה, אז ככה אני רוצה להביא אותו, לארח אותו בתור סוג של מומחה לפרוג ולצד היותר קלאבי. זה עוד שבועיים. בהמשך החודש אני גם רוצה להביא לפה בחור בשם בני מכפר סבא, שהוא עושה, אמרתי תוכנית שעברה, הוא עושה סוג של דארק מאוד מעניין. נראה כבר מה יקרה. בכל מקרה, היום הייתם איתי ועם שחף שוורצמן לתוכנית של מוזיקה של שעה של פאורסור שאנחנו שומעים עכשיו, שעה לפני זה שמענו המון המון גו הקלאסי. בכלל, אני שוב, אני חוזר ומציין, כל שאלה, אם אתם רוצים תגובות, לתת איזושהי תגובה לשחף, לתת תגובה לתוכנית, לשאול על איזשהו משהו על הטרקים או על משהו ששמעתם שאנחנו מדברים היום, הכל הכל, או למייל או לפייסבוק, אל תתביישו ליצור קשר, זה רק עושה לנו טוב. אנחנו כרגע עם Power Source Memory Bubble. תודה שאתם איתנו, נשמע ככה עוד טרק וחצי ככה ונגיד שלום. אז
זה נשמע ממש, מה זה, זה יותר חדש קצת או... לא, זה וורלן, גם מקוסמיק וויב, גם טרק של נאטי ביט ושלי מאותו דיסק. אוקיי. גם מ-99, יצא ב-2006 ברמיקס יפה מאוד של אוטרה וויס, באלבום שלו. זהו, שלי יצא להכיר יותר את כל הדברים שלכם שהסתובבו באלף אוספים יותר מאשר את הדיסק, אז... זה אני חושב גם קיים בביטפורט, שאפשר לקנות אותו שם, ואני מניח גם באייטיונס. אוקיי, אז אנחנו ככה, ממש אנחנו מגיעים, יש לנו עוד כמה דקות לסוף, חבל, אתה יודע, אנחנו יכולנו, נראה לי, יכולנו לשנינו פה להמשיך פה שעות, לשים פה טרקים, צ'קרה, זה, כל שכו, מדברים שם מיקרופון סגור, אבל הגענו פה לקראת סיום. מה אתה עושה היום, חוץ מכל, אתה יודע, אנחנו יודעים שאתה הפאור סורס וזה, היום כבר עברו איזה 10 שנים מהתקופה של הקרחן הקשה של הפאור סורס. מאז הוצאתי קיטי האוס בלייבלים וורפ, קינקי ויינל. רגע, אמרת וורפ עכשיו? לא וורפ, וורפ שהוא לייבל של האוס פרוגרסיב. זה היה בתחילת אלפיים, הוצאתי במיניסטרי אוף סאונד. אם אנשים רוצים למצוא, יש כמה שמות, פאף זה שם אחד, אוקיי, וייב לאב זה שם אחר. האמת בקרוב גם יש עוד ריליס באוסף של מיניסטרי אוף סאונד. האוס הכוונה לא טכנו, כאילו מלודי או כל דברים שאני עושה מלודים, אבל זה מזכיר את המלודים, אתה אומר, מזכיר את הרבה דברים שיש לנו גם ווקל בפנים. אוקיי. ב-2006 קטע שלי, של נאטי ושל פיני, שהפעם בשל שוק, יצא אצל פול ון דייק בוונדיט רקורדס. וחוץ מזה נעשה גם רמיקסים, יצא לעשות רמיקס, ממש יצא לאחרונה שתי רמיקסים שעשיתי עם אודיו ג'אנקיז לאומן ההיפופ רב רן מרן די אמסי, רמיקסים רשמיים שאפשר לקנות אותם באייטיונס. אוקיי, מגניב. וגם שזה יותר מה, מוזיקה IDM-י שכזה, ברייקים? לא, דווקא יותר אלקטרו. אלקטרו, אוקיי. אלקטרו, מה, פול פאור אלקטרו, כמו מה שרץ היום במועדונים בתל אביב כזה? כן, אלקטרו קלאב. טוב, אתה אומר אודיו ג'אנקיז, אז אני יכול להבין בערך את הכיוון. אבל זה קצת, זה לכיוון הטרנס, לא? זה בכל זאת, כאילו אודיו ג'אנקיז זה אלקטרו, אבל הדברים שלהם עצמם פול פאור סך הכל, לא? כן, יש להם את האווירה, אבל זה יותר ספציפית, הרמיקס הזה יותר קלאבי. אוקיי. עשינו גם רמיקס היפ-הופ ממש יפה לוורן ג'י ונאי דוג. ועוד רמיקס רשמי שצריך לצאת בקרוב הוא לג'ימי קליף וסטינג. וואלה, אוקיי. גם דבר שצריך לצאת בקרוב. גם אני עושה אמביאנט. איך הגעת לעולם הזה של לעבוד עם האומני היפופ? זה חברות ש... דרך חברים, עקרים. זה חברות תקליטים שמתעסקות עם ה... אבל איך הם הגיעו לפאר? אתה מבין כאילו מה אני בא לשאול? איך הם הגיעו? אתה יודע, הרי מבחינתם אתה עושה טרנס, או שזה כבר חיבור אחר קצת? זה כבר חיבורים אחרים. חיבורים אחרים, אוקיי. אני עושה גם כמה שנים גם דברים אחרים, אז ודרך כל זה אחד זה מכיר את הצד האחר. כן, כן, אוקיי. זה מה שבעצם באתי לשאול, זהו, את איזה שחף הם מכירים, כי יש כל מיני. אוקיי, גם קצת אני יודע שאתה מלמד סינתזה, קצת מתעסק גם ב... כן, אני מלמד ברימון יומיים בשבוע, ו... שמה בעצם, אנשים הרי הם לא באים, זה לא קורס של מוזיקה אלקטרונית, נכון? זה קורס של מוזיקה נטו? יש גם קורסים של אולפן ביתי, שאיך שאנשים עושים מוזיקה בעצמם, מקליטים כל דבר, גם אלקטרוני, גם, אתה יודע, כל סיגנט. ממליץ כזה דבר בשביל מישהו שרוצה לעשות טרקים, כאילו שיוריד קיובייס ואקספרימנט, או שיבוא ללמוד ברימון? לדעתי, בית ספר מדהים. אוקיי. ממש, כל האווירה שם וכל המורים האחרים, אני מאוד מאוד נהנה שם, ואם הייתי עכשיו הולך ללמוד אז... אבל בכלל, בתחום הזה של, אתה יודע, של היצירה, אז כאילו, יש תרומה של האקדמיה לתחום, כאילו, אתה יודע, אתה אומר, זה משהו שהוא כן, תראה, הוא מפתח, הוא באמת מפתח את האנשים? אני חושב שכן, אני חושב שלא רק הלימודים עצמם, אלא המסגרת והנוכחות שלך במסגרת יצירתית, כלומר עם עוד אנשים, זה הנטוורקינג גם אולי, כן, אפשר להגיד. כן, זה דבר מדהים, כלומר שאתה נמצא עם עוד מוזיקאים כל הזמן, ומוזיקאים ברמה גבוהה, ושאתה אפילו גם המורים שלך הם קונטמפורריז שלך, אפשר להגיד איפשהו, כאילו, אז גם הוא עושה מוזיקה, גם אתה עושה מוזיקה, והוא פשוט במקום אחר קצת, אז הוא מלמד אותך, אבל סך הכל
טוב, מגניב, היה ממש תענוג. אתה יודע שאני סוג של גדלתי על, על הדברים האלה, גם על שלך וגם על הדברים האחרים ששמת, ומה שלא הכרתי אני ירוץ להוריד. היה המון המון כיף, מקווה שאתה יודע, אולי אפילו אם תשחרר, לך תדע מה עתידי תמון. אמרת קצת רמזת, סקייווקרים פה ושם, אולי אפילו נראה אותך שוב פה. מה שנגיד למאזינים זה, אמרנו כבר שבוע שעבר, אלמוג היה פה, עלה לשידור, אלמוג מהקונספציה, אז אמרנו שבעשירי לשבי אתה נראה אותך במסיבה, מתקלט שם בקונספציה, גם גיא MFG, וגם אני אחרי זה בסוף המסיבה אתן סט, וזה הכל של הכל זה הדברים האלה, כאילו, זאת אומרת, אם זה פארס או סט שלך, אם זה דברים כמו שניגנת קודם, ואם זה דברים כמו שאתם מכירים פה משאר התוכניות. והגענו ממש לסוף, אז המון תודה חבר, ותודה, אם יש משהו אתה רוצה להגיד ככה, לא יודע, שלום לכולם. היה כיף, תודה. היה כיף, תענוג, אז יהיה גם את הסט הזה כמובן בשידורים חוזרים והכל, אז אתם תוכלו ככה באמת לעוף עם זה. שוב פעם, לפייסבוק שלנו הערות, דברים, בקשות לטרקים לשבוע הבא, ואם אתם רוצים מידע על המסיבה של הקונספציה, הכל אתם יכולים דרכי. תודה, תודה, תודה שהייתם איתנו. שוב תודה לך שחף, וביי ביי.